חני, מה את עושה פה? אתה חי. כמה חיפשתי אותך. עשו לך משהו, אתה בסדר? אני בסדר, כן. לא מאמין ש... איך הגעת לפה? השם ישמור אותך. פשוט הגענו. חני, הם תכף יחזרו, אסור לך להיות פה. בסדר, יש לנו עוד כמה דקות רק. אתה חייב להסביר לי מה קורה פה. אני חייבת להבין. אתה באמת מתחתן איתה? אני רק תגיד את האמת. זה הכל. היא אמרה לי שהיא מתחתנת איתך. נעמי. כן, אנחנו רק אמורים לנסוע לאנשהו. לנסוע? לאן? אין לי מושג. אבל זה לא שבאמת... באמת מאמינה שאני מסוגל להתחתן עם מישהי אחרת? אני לא יודעת. אני לא יודעת כבר כלום. אתה... המכתב שהשארת, התמונה... את הוורד שלכם, נכון? אמרו לי ש... אבא שלך, חנניה, אמר לי ש... שאת זאת שהמשכת לה. מה? את צרפת את התמונות של החתונה שלנו. מה? אבל זה לא... סגרת וורט. מה? לא נכון, עם מי? דוד ישראל.